מה קורה? רוץ גורשטיין פליי. שיחקתי קצת, אספתי כמה דברים, בוא תראה מה קורה פה. עכשיו השעה 8:30 בבוקר, אחי, מה אתה רציני? 8:30 בבוקר, אתה רציני? זה מפה, תסתכל רגע, כמו שראית, אתה רואה שלי כבר את החליפה הזאת, זה אספתי בארנה, את זה, את השריון. עכשיו תראה שאת החליפה הזאת מוכנה, החליפה הזאת מוכנה. והחליפה הזאת מוכנה, נשאר להשאיר, לסיים עוד את זה, את זה, את זה ואת זה, רק הראש חסר. זהו, זה כל הסיפור. עכשיו, כמו שאתה רואה, כל חליפה היא נותנת לך סוג של כוח מסוים. זה למשל נותן לך 20% של איזה דמג' של משהו, נראה לי של הלייזר או של הפטיש או משהו כזה, מהסוג הזה, נראה לי הפטיש או בסיכויים, כי אתה רואה שם סימן של גרזן כזה. זאת נותנת לך לאסוף 10% יותר ברגים, וזאת נותנת לך מהירות או משהו כזה, גם איזה דמג' משהו של איזה נשק מסוים בטח או משהו כזה, וזה גם וזה גם וזה גם וזה גם. למה אני מדבר מהר לא יודע, בכל אופן קדימה בוא נצא לדרך. מה צריך לעשות? צריך להגיע לפה. חוץ מזה מה עוד? חוץ מזה צריך לקנות את הטילים. בוא נקנה את הנשק של הטילים, כי חייב אותו, כי מתחילים כבר לבוא מפלצות יותר אכזריות ויותר כבדות. המיקרופון מקליט, פעם שעברה פתאום התקלע המיקרופון ועולה קליפ של הדודה שלו, לא חשוב, קדימה. זה קודם כל... טילים עולה 30, וזה קרח כזה שמקפיל לך, שיחקתי איתו, הוא לא משהו, כי אתה צריך לתת לו מכות. קודם כל תביא את הטילים. דבר ראשון, טילים. דבר שני, יש לי 57 שדרוגים, אוקיי, קודם כל זה. בוא נשדרג את זה, כי זה נשק קטלני. את זה, את זה, את זה. את זה, את זה, ואת זה. כן, תודה רבה. זה נשק קטלני. זה נשק קטלני. זה צ'דריג דחוף. דחוף עד הסוף. זה. אם אתה שואל, אם ראית את הפרק שהיה לפני כן, ואתה רואה פתאום שנפתח לי עוד אופציות לשדרג, כי שיחקתי לפני כן לבד, בשביל לפתוח בארנה, בשביל לפתוח את כל האופציות, שיהיה לי קצת נשקים. זהו, זה משודר כמעט עד הסוף. פיקסלים, לא משהו. הטילים, הנה הטילים, אני חייב לשדרג גם. טילים, אני חייב לשדרג גם. מי זה שוב? מי עובר ככה מול הפרצוף שלי? תגיד לי מה, אתה מפגר על כל הראש? זה. היה פה שלב רק עם הטילים, שאתה יורה רק עם הטילים, וזה קטלני רצח. הוא פשוט מפוצץ להם את כל הפנים. זה עד הסוף, מצוין. זה מצוין, זה נותן עוד יותר מתפזר, הטיל מתפזר ליותר חלקים. קדימה. זהו, בעיקרון נשאר לי עוד קצת מהטילים האלה והכל מוכן. זה, משודרג עד הסוף. זה, נשק קטלני רצח. משודרג עד הסוף. לייזר. הלייזר, אני משתמש פה, מתחיל להשתמש פה די הרבה, אז בואו נרים אותו גם קצת. זה. אוקיי, עד הסוף, מצוין. נשאר עוד קצת, פטריה משודרגת עד הסוף, רימון, זה נשק חרה. זה, בוא נרים אותו גם. יש לי 17, זה בדיוק בשבילו, מצוין, תודה רבה. זה. אספתי מלא יהלומים, ועכשיו יש לי מספיק, יש לי עוד 10 יהלומים, וזהו, זה כל הסיפור, בקיצור. קדימה. תני לי לצאת מפה. איפה אני הולך? זהו, בוא נלך לחללית ונתחפף מפה. יש לי שתי אופציות, או להציל את המקום שהיא גרה בו, או עם ראצ'ט לכבוש איזה מקום מסוים, או לנסות לעשות איזה משהו. קודם כל אני אלך להציל את הבית שלה, כי זה יותר חשוב, דבר ראשון. וזהו, זה בוא נלך לבית שלה, איפה הבית שלה? זה הבית שלה, פה. הנה, אתה רואה, אספתי פה את הבורג, אספתי פה, יש לי פה עוד שתי רובוטים לאסוף. בוא נקפוץ לפה. פה אספתי הכל. בוא נשתה שנייה מים. וקדימה. The emperor was bad enough, but now that he has the dimensionator, we will not lose your friends. אנחנו לא נפסיד את החברים שלך. So if Ratchet is an alternate dimension me and Clank is an alternate dimension you, were we meant to team up too? They do seem happy together. Yeah. Guess being on my own is just what I'm used to. Me too. Oh. So maybe this is just temporary.
הם הולכים להיות חבר וחברה. זה הולך, היא הולכת להיות הרובוט שלה. הבנת? יאללה, אופה, הנה כבר הם באו, תראה מהספינה הגדולה שלהם. כבר הם עושים פה נזק, כבר הם משתלטים פה למקום. כבר הם עושים פה לגן. חוץ מזה יש לי פה דרקון שאני יכול לעוף עליו. אז רוב הסיכויים שאני אלך עכשיו לדרקון הזה ואני אעוף עליו. אם אתה שואל את עצמך, מאיפה הדרקון? מאיפה יש לך דרקון? The Emperor despises lemonade. Nothing should be sour and sweet. I am done with these guys. הקיסר אמר להרוס את כל המקום פה. אוקיי. בוא נלך, בוא נלך. אז אם אתה שואל מאיפה הדרקון, דבר ראשון נסתכל. קודם כל אתה עושה את זה. זה דבר כזה שיורה עליהם, אתה רואה? הופ, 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 היית? עוזר לי. לפה תביא. לפה תביא, לפה תביא, שלח אחד כזה, שלח אחד כזה, תראה איך הוא מפרק אותם. מצוין. היה פה משימה שאתה צריך לעזור לו להכיל את הדרקון. עשיתי את המשימה הזאת ויש לי פה דרקון שעוזר לי בעיקרון. זו, לפנות הדרך, לפנות הדרך, לפנות הדרך, לפנות הדרך. בוא נה, איזה חזקים הם, תראה, אי אפשר להרוג אותם. אתה רואה על מה אני מדבר איתך? יש פה כבר כאלה שממש קשים. תסתכל, תראה כמה באים. תראה, הם שריון הכלב הזה. תראה, הם שריונים הם באו. פה אתה צריך לשחק כבר עם כל מיני אופציות. עם כל מיני אופציות של הנשקים. אתה מבין? כל מיני אופציות של הנשקים אתה צריך. אסור לך לשחק פה עם נשק אחד. פרק כלב. מצוין. בוא נערוב אותי עם הקטנים האלה, הם פשוט מטורפים על כל הראש. הם אחלה דבר. זהו, זה כל הסיפור? Jiggers is blocking it from taking off. First off, none of this was your fault. Second, leave the thingamajigger to us. Raise her up! By the way, say hi to Kit. Kit's a friend of ours. Hello? That's Maynard, the Mortz's helper bot. He'll lead us to the Seekerpeed. הם ניסו לבד לעשות, לנסות לטפל בכולם, אבל לא הצליחו, כי יש פה איזה משהו, אתה אומר, יש פה איזה אחד ש... סוגר להם את הדרך. הופה, תראה, תראה כמה בעיה, תראה כמה בעיה, תראה כמה בעיה, תראה. דבר ראשון, תביא את אלה. איזה קטנים. הם באים עוד, תביא כאלה. תביא כאלה. זה דבר ראשון. דבר שני, תביא את זה. תראה כמה. אבל הקטנים האלה הולכים לפרק אותם בשניות. אחלה דבר. זוז. תראה את הרובוטים הקטנים מה הם עושים. תראה את הרובוטים הקטנים מה הם עושים. קוראים אותם לחתיכות קטנות. אני פה מחפה על כולם. זהו, סוף הסיפור. תראה, עוד נשארו מלא. קדימה. הנה החמורים האלה. השאלה איפה אני צריך ללכת? רגע, תן לי שנייה במפה לראות. לפה, צריך להקשיב לדביים האלה מדברים. או שלא, צריך ללכת לפה. לפתוח את השער, אין בעיה. פתחתי את הגשר, איפה הגשר לזזל? את זה, אוקיי. ביי רובוטים קטנים. הם עוברים? איך עבור? מעניין. תביא את תחמושת. פטריה. פטריה ניצח, פטריה קטלנית רצח. היה פה רובוט, היה פה דרקון שהייתי יכול לעוף עליו. שלח פטריה לאזור ההוא. שלח עוד פטריה לאזור ההוא. תן לי את הנשק הזה.
למקרה חירום. תראה את הפטריות גומרות עליהם בשנייה. פטריות, אחלה דבר. הפטריות והנינג'ות הקטנות עליהם שקופצות, אחלה דבר. גם ראית את הקרב של הבוס, הפטריות פשוט עזרו לי ברמות מטורפות. בלי הפטריות הייתי מת בשנייה. פטריות זה אחלה דבר. פטריות זה אחלה דבר. גם אם אתה רוצה להכין פטריות בתנור זה אחלה דבר. זה גם טעים. פטריות זה אחלה דבר. אופה, אופה. אין, אלה מעצבנים. רגע, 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 רגע. אלה מעצבנים, תביא את הפטריות, איך הם מנצחות את כל האזור הזה שם. שתי פטריות. זה תביא את זה. אם אתה רוצה להכין פטריות בתנור, זה גם טעים אחי, תמיד? אז פטריות זה אחלה דבר. לא משנה איפה אתה עושה אותם, הן טעימות רצח, וגם חזקות רצח, כמו שאתה רואה פה במשחק. אין על פטריות, אין על פטריות. כל כך הרבה ספינות. אופה, הנה יש פה דינזאור. איך אני עובר את כל זה? בקפיצה? אתה רציני? אני הבנתי שהמים אסור שתיגע במים. מה אתה רואה? יש פה את זה, נו, למה לא אמרת לפני כן? אוקיי, תביא לפה, תביא לפה, תביא ככה, פטריות. פטריות עוזרות לכולם. אופה, גם פה יש בלגן, גם שם יש בלגן. מה קרה? מכל הכיוונים הבאים? תביא עוד פטריות, עוד פטריות, ולכל הסיפור הזה, הפטריות ביחד עם זה, זה פשוט מצוין. תראה, אחד, שתיים. תראה, תראה מה קורה פה. תראה מה קורה פה. אני בכלל מסתכל פה מהצד. אני למקרה חירום לוקח את זה. בשביל לעזור להם ככה. כי הדינוזאור הוא די חזק. תראה, הם אוכלים אותם חיים. תקד, תקד. אלה תותחים אש. חבל שאין להם כוח לקפוץ על אלה שבאוויר. אלה שבאוויר לא יכולים לעשות לו כלום. בשביל זה אני לוקח את הדבר הזה. נכון? הפטריה. כמו שראיתם, הפטריה והרובוטים האלה משתמש בהם הכי הרבה. כי הם חזקים אש. דבר שני זה. מתו כולם, מצוין, מצוין. תביא את כל הכסף. הדינוזאורים הקטנים האלה, דבר ראשון. מצוין. באתי לפה בשביל לקחת הקופסאות וקצת חיים. תראה, אני בכלל לא באזור הזה וגמרו על כולם. תקל. קודם כל הזבובים האלה גם מעצבנים. תורידו אותם. אופה, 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 תראה מי בא. תראה מי בא. בשבילו יש לי את הנשק הזה. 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 בשביל... בשבילך יש לי את הנשק הזה. זה גם דבר טוב כי הוא יורה עליהם. זה דבר כזה שבא מלמעלה ויורה על כולם. אתה רואה דבר כזה? הוא מרחף מלמעלה ופשוט יורה בהם. אופה, הנה עוד אחד. בשביל זה יש לי את הנשק הזה. אופה, קיצוץ. אופה, מי בוס? איפה הבוס? זה? כולם עליו. כולם עליו, תראה. כולם עליו. כולם עליו. תראה מה הם עושים לו. תראה מה הם עושים לו, ידעתי. תראה מה הם עושים לו. תראה. גומרים לו על כל הבריאות. דבר ראשון תיקח את זה. קודם כל הבוס הזה, זה הבוס הכי חשוב להרוג אותו. דבר שני, תן לטפל באלה. כי הם בעייתים. כלב. נו, אתה מוכן למות? זהו, סוף הסיפור. תביא את הלייזר. זהו, סוף הסיפור, באמת. זה מספק. תביא חיים דבר ראשון, המצב של החיים שלי על הפנים.
אוקיי, צריך להיכנס עכשיו לאחרת הזה נראה לי, או משהו כזה, או שלהציל את הדבר הזה, או משהו לעשות פה. כשהייתי עם קלנק. אסף את כל האנרגיה. מה זה? זה עכשיו הקטע הזה, אוקיי, צריך לעשות את זה, בסדר, זה דבר ראשון, לקחת את זה. דבר שני. איפה שלחת את זה? תביא את זה לפה. תביא את זה לפה, לפה? איך שולחים? אתה הופך לזרם ואתה יכול ללכת פה. מצוין. תרוס את זה. זה צריך לקפוץ? תביא את זה. דז'ה וו? מה זה הדבר הזה? תביא את זה לפה, לא יודע מה זה, יש פה כל מיני דברים חדשים. תאסוף את זה. זירו גרביטי, אוקיי, זירו גרביטי, אני צריכים לפה, ואיך אני מביא את זה, איך אני מסובב את הדבר הזה, אין לי שם של מושג. צריך לסובב את זה, עכשיו בואו נראה אולי ככה. הם באים לפה, אוקיי, ואני צריך איכשהו להריץ אותם לשם. זה הופך אותם לחשמל. זה הופך אותם לנוצר. איך אני מסובב את זה לעזאזל? נגיד וקופצים, מה זה עושה הדבר הזה? נו באמת, הם מספחים את כל הסיפור הזה פה, חבל על הזמן. תביא את זה לפה. איך הם מסובב את החר הזה לעזאזל? לא ברור. זה תביא. זה מביא מתח? זה מביא חשמל לזה, נראה לי הבנתי ככה. אוקיי, עכשיו הבנתי. עכשיו אני צריך... עכשיו הבנתי אותך, בסדר. עכשיו את הדבר הזה נוצר, אני צריך להביא לשם, לצד השני. איפה הלכת? לא. ככה, אתה צריך לחזור לפה, נגיד, חזרתי לפה, ומפה מה? לא. עכשיו פה אתה צריך לשים את הנוצר. הנה יופי, עכשיו זה טוב. בום, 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 ותודה רבה. איזה מסובך. זה מסובך. עוד אחד.
או, באמת איך אני שונא את זה? זה תביא דבר ראשון לפה, תפעיל את המתח חשמל שהם יצליחו לעבור. נו, סימי. סימי לפה, תעביר אותי לפה. אני צריך לקחת את זה עכשיו. תביא את זה לפה, תביא את זה לפה. תביא את זה לפה. תביא את זה לפה. תביא את זה לפה. קח את זה. זה מתח. אוקיי, זה מסובב את זה, מצוין. ואני עכשיו צריך לעמוד פה בשביל להפעיל את החרט הזה. זה תיקח לפה, זה תיקח לפה. זה תיקח לפה, פה תעמוד. עכשיו הם אמורים... מה אתה רוצה? כך. עכשיו הם אמורים לעבור ולקפוץ כולם לדלת שם. איפה אתם הולכים? אני צריך את זה בשביל לפתוח שם? תגיד לי מה אתה דפוק. לא הבנתי. אני צריך לחוץ על הדלת הזאת בטח. הבנתי. פה. אני צריך לעמוד פה. אופה, איפה קפסת? יופי, עכשיו פה מלמעלה אני אמור לשלוט על כל האזור הזה. דבר ראשון, זה תיקח. דבר שני, פה תשים. דבר שלישי, זה תיקח, זה תשים פה. עכשיו הגשר הזה יסתובב והם יגיעו לשם ואז אני אקפוס למטה והכל טוב יפה. מצוין. לא מסובך כל כך אבל מעצבן. לא מסובך כל כך אבל מעצבן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, מצוין. תראה מה זה, 25 דקות ככה עבר. 25 דקות ככה עבר בשניות, זה פשוט לא נורמלי המשחק הזה. מה קורה פה? מה קורה פה? איך זה עובר כל כך מהר הזמן? אני לא יודע. עוד אחד. איך זה? יש שלוש כאלה. כמה שאלות, כמה שאלות אתה שואל? It also feels like we already know each other. Well, destiny or not, I hope Rivet realizes. אני צריך להגיע לשם. אני מגיע לפה, אוקיי, עכשיו צריך לעשות איזה משהו שהוא יקפוץ מעל הוונטילטור, לא. אתה רואה, הם באים לפה. פה הם באים והם מתים. נראה לי את הגשר, אוקיי, אם הגשר מסתובב לפה, לא. לא קורה כלום. יש לי עוד אחד שם, מה זה נותן לי? תביא את זה. זה אני צריך לשים פה בשביל לעבור. לא, לא את זה. את זה. למה את אומרת? זה תביא לפה, אוקיי, ככה, צ'יק צ'אק, תביא את הדבר הזה עכשיו. זהו. אפשר להוריד דברים למטה. הבנתי. הבנתי. תביא את זה. תביא את זה. לא. תביא את זה. תביא את זה בחזרה. עכשיו אני צריך זה שמוריד למטה. זה מה זה עושה. זה מסובב את הגשר. זה מסובב את הגשר. דבר ראשון, להוריד אותם למטה, שיעברו.
שיעברו מפה. עכשיו הם סובבים את הגשר החמורים האלה. דבר שני צריך זה לפה. כך הם יקפצו מעל הדבר הזה. כך הם יקפצו מעל הדבר הזה. ועכשיו פה אני צריך את החשמל. וזהו. פתרתי את החידה. פתרתי את החידה, ראית? קלה קלות. קלה קלות, עברתי את זה. מצוין. מצוין. עכשיו אפשר להיכנס לפורטל. וזה, עכשיו זה בטח יהיה בוס נראה לי. אבל נגד זה כבר נלחמתי לא פעם ולא פעמיים. הוא מת. עבודה טובה. זה עכשיו עם זה הם פשוט גומרים את כולם והכל טוב ויפה. הצלתי את האזור הזה. מה זה החללית הזאת? רוצה לפוצץ את זה? מה יש לך משהו חדש? מכונה תראייה. או, זה טוב, זה טוב. תראו איך הוא מפרק אותם. אתה רואה, הוא רומז לך בשביל לקחת הנשקים כבר הכבדים. כמה יש לי? 35. וואו, לא הספיק לי בחיים. 35 לא הספיק לי בחיים ו-15 שדרוגים. אין בעיה, אני צריך לאסוף את כל ה-15 האלה ואז אני אוכל לשדרג את הנשק הזה ולקחת אותו. לא לשדרג אותו, לקחת אותו. עכשיו צריך לפוצץ את החללית הזאת נראה לי. כמה אתם מדברים? כמה אתם מדברים? נופריוס, נופריוס, בואו נפוצץ את החללית ככה שהם לא יצליחו לדבר יותר מדי. אופה, דבר ראשון פטריות. דבר ראשון פטריות, שתי פטריות פה, לפזר אותם. דבר שני, לקחת את זה. לתת תגבורת, תגבורת לפטריות. תגבורת לפטריות. הנה, הפטריות הולכות לשם. אני עומד פה מלמעלה בשביל לראות שהכל מתנהל כמו שצריך בשדה הקרב. מי זה פגע בי ככה? אני מסתכל פה למעלה בשביל לראות שהכל מתנהל בשדה הקרב כמו שצריך. ואם צריך תגבורת אני שולח. אופה, הנה עכשיו אלה. בשביל אלה יש לי את זה. חזר פה אחד. והם הולכים לטפל בכולם, אין שום בעיה, תראה. בום. תראו איזה חזקים. אהה, בשביל אלה יש לי את הטילים. בשביל אלה יש לי את הטילים, אין שום בעיה. אופה, אחד הלך. אופה, אחד הלך. אופה, אחד הלך. אופה, אחד הלך. סוף הסיפור. מי עוד? צריך להטביע את הספינה הזו. צריך להטביע את הספינה הזאת עם זה. בום. הנה הדרקון. הנה הדרקון. הנה הדרקון, אתה יכול לטוס עליו. רק מה הקטע, אתה לא יכול לנחות איפה שאתה רוצה. אתה יכול לנחות רק במקומות מסוימים שהם מוגדרים. זה כל הבאסה. אבל ככה אתה יכול לטוס עליו והכל סבבה. אתה גם יכול לראות. מה עכשיו? R2, איפה זה עכשיו? צריך לפוצץ את כל החרטות האלה, בסדר. בואו. צריך לפוצץ את המאדרשיפ. מאדרשיפ, מה אני צריך לפוצץ? אהה, את כל החרטות האלה, בסדר. אני יכול להיכנס לפה, לא?
הדרקון הזה קטלני רצח. יש לו חיים בכלל? זה מוקשים. נעלה למעלה. אתה גם יכול לעשות איתו ככה. בבקשה. צריך לפצץ את הגנרטורים שנמצאים על הספינה. הנה הגנרטורים. הלך אחד. פה סגר אותו עם... אתה רואה? סגרו אותו עם החרטה הזאת. שאני לא אצליח לפוצץ, אין שום בעיה. יש שילדים, שילדים. איך אני מפוצץ את השילד הזה אבל? היא גם לא יודעת איך אפשר לפוצץ. אני צריך לאסוף איזה משהו? מה לקחת? הוא צריך לקחת משהו ו... אהה, את הדברים האלה, הבנתי. אתה צריך לאסוף את הדברים האלה, איך עושים אותם? את זה, ובעזרת... בעזרת זה בטח אתה שולח אותו על הגב, על הגב שלו וזהו, כפות. איפה זרקת את זה? אוי, באמת. איפה זרקת את זה? זה חמור. חשבתי הוא משחרר את זה פשוט כך, משחרר את זה וזה נופל, כמו פצצה. אבל לא, הוא זורק את זה. אוקיי, בוא נאסוף עוד אחד. בוא נאסוף עוד אחד, אין שום בעיה. בום. כמה כאלה צריך לפגוע? עוד אחד. אחד הלך. שלח עוד אחד לפה. בום. כמה צריך לפגוע בהם? כלב. כמה צריך לפגוע בהם? הנה, הלך, מצוין. תעלה אותי למעלה. רגע, רגע. זה, זה מת כבר, סרבא. הבנתי שצריך לעצור, תן לי כמה שניות. איפה צפינה? בוא נעד, אתה רציני, תראה כמה. אני אחר זאת היא האחרונה. שלח. מצוין. הלך. נראה כשכל הספינות הלכו. בוא'נה, חצי שעה, אחי. חצי שעה זה משהו מטורף. הנה, זהו, כל הספינות הלכו, הכל מצוין, הפלישה הסתיימה. והנה אני על הדרקון. הנה הם. Rivet and Kit. Rivet and Kit. All right. You're welcome. Mort, break out the lemonade. We're getting crazy tonight. Opa, פתחו את הלמונדות, אנחנו הולכים להשתגע הלילה. מי זה? Another unlikely win just in time to cross you off the list. Off to Zordu prison you go. Oh, who needs tradition? Let's spice things up. שלח אותה לאיזה כלא או משהו. We appear to be in a pocket dimension. נמצאים בתוך ממד כמו בור שחור, כמו חור שחור כזה.
know exactly how to get out of them. אבל יכול לצאת מפה בשניות. רחוק מדי. You two seem to have a lot of history. Yeah, you could say that. I've fought a long time to win our galaxy back. Lost friends, my arm. The Emperor did that? Oh, not exactly. It happened during a mission. הנה, מספרת מה קרה לה, איך איבדה את היד. So I tried to sneak in, alone. The door was right there. קיבלה מכת זרע. I didn't notice when a nefarious's warbots was nearby. I thought I could run. I wasn't fast enough. Then it just stopped. What's this? I got away before it could finish the job. זהו. ראית? New arm, so it's not all bad. Rivet. That's fine. Hey, look, an exit. Check this out. הבנת? זה הרובוט הזה. קטלני. זהו, עד לפה. נראה בהמשך, אנחנו עכשיו צריכים לראות מה ראצ'ט יעשה, והכל יהיה בסדר. יאללה, ביי.